זה קצת מאיים, אבל מסתגלים. וגם היא סיפרה לנו שהיה לא פשוט היום למצוא סידור לנכדים. כן, אז אני... שומעת? כן, כן, פשוט בקול רם. אני סבתא ששרדה את אוגוסט. אז אנחנו נעשה לך היום... כן, וחוץ מזה רציתי להגיד שאני גם סבתא ששרדה חודשיים קייטנת מדיה אקסטרים באדיבות השר אקוניס. אז מיד נדבר על זה, אז בוא נציג אותך. ראשת בית הספר למדעי המוח באוניברסיטת בן גוריון. עד לפני כמה שבועות. עד לפני כמה שבועות, זה בדיוק מה שבאתי לומר. ועלית לכותרות, אולי שלא בטובתך, מיד תגידי לנו איך את רואה את זה בשבועות האחרונים, אחרי ששר המדע אופיר אקוניס החליט לבלום מינוי שלך למועצת הנגידים של הקרן הישראלית גרמנית למחקר מדעי, שהיא אחת התורמות הגדולות למדע, בגלל עצומה שחתמת עליה בשנת 2005, אז ברשותך? 2002. עיתונאי יסודי תיקן אותי. אני ניסיתי אחר כך לחשב בת כמה הייתי. הבנתי, אז עוד יותר אחורה. 16 שנה, כן. אז מיד נדבר באמת על כל ההשתלשלות האירועים, אבל בואו נצא מתוך נקודת ההנחה שאולי הקהל שלנו לא קרא ככה את כל הדיווחים וכל הפרטים, אז תסבירי לנו בכלל איך כל זה התחיל, ומה זה אומר להיות חבר במועצת הנגידים, האם זה באמת שוס כל כך גדול? לא, צריך בשביל זה להבין קודם כל איך עובד מדע. מדע עובד על ידי זה שלמעשה כל מה שאנשים עושים במעבדות שלהם ורוצים לפרסם והצעות המחקר שלהם שהם רוצים לקבל עליהן כסף, כי צריך להבין, אין באוניברסיטאות כסף לממן מחקר. הכסף למחקר זה כסף שאנשים מציעים הצעות מחקר לאיזה שהם גופים מממנים, חלקם ציבוריים, חלקם פרטיים, ויושבים שופטים ושופטים את ההצעות האלה על איכות המדע, האם השאלה מעניינת, האם השיטה המחקרית שהחוקר מציע באמת תענה על השאלות כמו שהוא מציג וכו' וכו' וכו'. ומממנים. עכשיו, מועצת הנגידים, הקרן הלאומית למחקר ישראל-גרמניה, היא אחת מתוך כמה קרנות שפועלות בארץ, היא דווקא לא אחת מהגדולות, אבל היא חשובה בגלל עצם העובדה של שיתוף הפעולה עם גרמניה. כי גרמניה היום מבחינה מדעית זאת מעצמה באירופה, ומאוד נוח לנו וטוב לנו, ואנחנו לומדים הרבה משותופי הפעולה איתם. אז מה שעושה מי שחבר במועצה הזו זה... המועצה הזאת היא למעשה, הם קוראים לזה מועצת נגידים, אבל למעשה זה מעין מועצה מדעית עליונה. זאת אומרת, למעשה כל הצעת מחקר עוברת שיפוט על ידי אנשים חיצוניים, יש ועדות מקצועיות שמתמחות באמת בנושאים, וכל הסיפור הזה מתרכז פעם בשנה למועצת הנגידים, שרואה במבט כללי את כל העסק הזה, ומאשרת או שוללת... מחליטה סדרי עדיפויות בתוך הקרן. אז בוא נאמר שזה עדיין... זה ועדה מקצועית לגמרי. זה עדיין בשביל מישהי כמוך שעומדת בראש בית ספר למדעי המוח, זה... הייתי אומרת שזה בגדר התנדבות, זה משהו שאת עושה כל העבודות האלה זה התנדבותי לגמרי. זאת אומרת, זה משהו שאת עושה כי... זה רוטיני לגמרי, זה שגרתי לגמרי, וצריך להבין, זה סופר מקצועי. זה לא משהו, זה תפקיד סופר... ממש עם שכר, או שזה פשוט... לא, שום דבר, מה פתאום. שום דבר, אוקיי, אז איך את מגלה ש... שהמינוי שלך הזה נבלם. את רגע, פונים רגע. אלייך, את אומרת שאת... אני צריכה לספר את כל הסיפור בשביל זה. קדימה, בשביל זה התכנסנו. קודם כל פונים אליי. פונים כן. אליי, קודם כל ממשרד המדע, בדחילו רוחימו. כי, איך אומרים, אני יכולה להגיד איזה משפט הקדמה? בוודאי. אני לא סתם מתראיינת. אני לא סתם מתראיינת, ואני שמחתי נורא לבוא לבאר שבע... כי אני מנסה, זה מדהים איך המסר שלי הולך להיות דומה למסר של בוגי משני קצוות הקשת הפוליטית. זאת אומרת, מה שאני מנסה לשכנע כאן, שמה שקרה כאן זה לא ימין ולא שמאל, אלא ספין פוליטי הרסני מושחת לצורכי קידום אישי, שלמעשה פוגע ברקמה הבסיסית שכולנו משמאל וימין הייתה אמורה להיות משותפת לכולנו. עכשיו, אחרי שאמרתי את זה, עוד נחזור אני יכולה, לזה. רגע, כן, עכשיו אנחנו יכולים לחזור, אז פונים אליי ממשרד המדע, ומבקשים ממני להיות, לשרת בוועדה הזאת, ואומרים לי את זה בתחילו אורחימו, כי מגיעים אליי באמצע יוני, והוועדה, שהגרמנים כבר מגיעים ארצה, אותה ישיבה מסכמת שאמורה לקרות בירושלים, היא תוך פחות מחודש.
ואני מוכרחה להגיד שאני לא לגמרי הקלתי לא את המבנה ולא את סוג הוועדה ולא את כל הדברים האלה, כשאמרתי את הקן האוטומטי לגמרי, כי אני רואה בזה שירות לקהילה. זאת אומרת, דווקא מכיוון שאני מבוגרת ויש ניסיון ועשיתי הרבה את הדברים האלה, וגם יש לי זמן, אמנם קיץ זה קשה ונכדים ועניינים, אבל עדיין אמרתי כן, ומיד הגיעו אליי, לא אנשי המדע, אלא הפקידות המקצועית של הקרן, והסבירו לי ודיברו איתי, וכולם היו נורא מאושרים, שנמצאה מישהי שהסכימה לקחת את התפקיד הזה בהתראה כל כך קצרה. עוד שבועיים ומשהו לקח להם במשרד המדע לאשר אותי משפטית, וברגע שאישרו אותי משפטית, תוך למחרת בבוקר, כבר נפגשתי עם נציגות הקרן, שמו לי כזאת ערימה על השולחן של כל הצעות המחקר, כל מדעי החיים, צריך להבין, כל שנה עולה שם נושא אחר, וגם החברים בוועדה של הקרן הזאת, מתמנים לפי תחומי ההתמחות שלהם, כדי שלאורך כל מינוי כזה זה לשלוש שנים, אבל כדי שכל פעם יהיה תמיד מישהו שידע להבין ולקרוא את התחום שלו, את התחום הספציפי. השנה זה היה הסיבוב של מדעי החיים באמת, ושפכו עליי הכל, זאת אומרת, את כל הערימה הזאת, את כל הסקירות, את כל זה, את כל זה, אמרו לי, הנה, אלה סוקרים, אלה זה. ואת כבר מתחילה לעבוד? אני מתחילה, מה זה אני מתחילה לעבוד? כמו שהן יוצאות מהדלת, אני רצה לשירותים, רצה למקרר, בודקת מה יש לי במקרר, מחליטה שלי, מצלצלת לבת שלי ואומרת לה, תשכחי ממני בעשרה הימים הבאים, כי אנחנו כבר עומדים כמעט שבועיים לזה. לקחתי עליי תפקיד, לא תיארתי לעצמי מה נפל עליי. ואני מתחילה לעשות איזשהו סדר בבלגן, כי גם קוראת קצת על האינטרנט, איך בעצם המבנה של הקרן ומה הולך כאן, ואיך לעשות סידור רציונלי לעבודה כדי להגיע מוכנה, כי מגיעים שלושה מדענים מאוד רציניים מגרמניה, אני לומדת עליהם, אני רואה מי הם, ואני לא רוצה לעשות בושות. אבל באיזה שלב בכל זאת אנחנו... באותו יום אחרי הצהריים. אוקיי, אז מה זה היה 11 בבוקר, אני עובדת הצהריים, באותו יום אחרי הצהריים מצלצלת אליי אותה פקידה ש... פנתה אליי בפעם הראשונה, היא הייתה אומללה, ואומרת לי, אל תגיעי. אז אני אומרת לה, מה זה נקרא לא לגעת? אני... אז היא אומרת לי, לא, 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 לא הבנו, לא ידענו, לא כלום, שום דבר. אל תגיעי, אסור לך לגעת. המינוי שלך לא אושר. אז אני מתחילה לצעוק. ואז היא נורא אומללה, והיא אומרת לי, תראי, היא לא אומרת לי כל הזמן מה הסיפור, היא אומרת לי, אני לא יכולה, זה הייתה אי הבנה, לא, לא היה צריך וכו' וכו'. אומרת לה, אנחנו עומדים עשרה ימים לפני הוועדה, אתם הרי לא תמנו מישהו אחר כאן. סלי, אני יודעת, אין מה לעשות, זה חמישי אחרי הצהריים, שישי שבת, אני מחליטה שבטח יש כאן תקלה טכנית, בירוקרטיה, משרדי ממשלה, מה אני מבינה במשרדי ממשלה, אני ממשיכה לעבוד כל השישי שבת, בראשון בבוקר אני מרימה טלפון, לא למשרד המדע, אלא לקרן, לפקידות של הקרן, ואני אומרת לפקידה של הקרן, מה קורה? אני עובדת או לא עובדת? אנחנו כבר נמצאים שבוע לפני הישיבה. אז היא אומרת לי, לא, תעזבי את זה, זה לא הולך. ומתי זה מתפוצץ בתקשורת? בסוף אותו שבוע, שלושה ימים לפני הוועדה, מכיוון שמה שקורה הוא שאני למעשה ישנה על זה, מתחילה להרים טלפונים לכל מיני פונקציות בעולם האקדמי בשביל לנסות להבין מה הולך כאן, מתכנסת ועדה בינלאומית סופר חשובה, ואנחנו ניגשים בלי האיש המומחה בתחום, ולמחרת בבוקר אני שולחת מכתב למשרד המדע ואומרת להם, תראו, אם אתם לא מאשרים אותי היום, אני למעשה מסתלקת מהנכונות שלי לעשות את התפקיד הזה, פשוט מכיוון שאין שום סיכוי שבעולם, שבעוד שבוע אני אהיה מוכנה מבחינה מקצועית, אני לא עושה בושות. ואז, יחד עם המכתב הזה למשרד המדע, יום שני, אני שולחת מכתב שמספר את כל הסיפור לוועד ראשי האוניברסיטאות ולאקדמיה הלאומית למדעים. הם שני הגופים שאחראים על כל מבחינתי, אחראים על הסיפור. אבל כשזה התפוצץ בתקשורת, את כבר ידעת מה הסיבה? ואני אומרת, רגע, לא, הכתב של ישראל היום, הוא הודיע לי. הוא הודיע לך למה פסלו אותך. הוא הודיע לי, רגע, אני מציגה את זה יפה, לא? כן, רק אני לא יודעת אם הזמן יספיק לנו, אבל אנחנו נשתדל. אנחנו מגיעים לסוף. באותו יום, אחרי הצהריים, אני מקבלת חזרה אימייל ממשרד המדע שאומר לי, השר לא מוכן לחתום לך.
אז אני אומרת, לא רוצה, לא צריך. יאללה. הולכת למחרת מספרה, נכדים, זאת אומרת, יש לי חיים גם בלי הוועדה של הנגידים של, של, של זה וזה וזה. ומכאן אני מחליטה שזה לא הבעיה שלי יותר, ואני חזרתי לחיים הנורמליים שלי. אבל לא שלי. הרחת שזה בגלל אותה לא, עצומה לא, ש... לא, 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 הרחתי שמשהו מסריח קורה כאן, כי ידעתי על בן אדם אחר שכן קיבל כאן שם מינוי, היינו שניים שהיינו צריכים להימנות, ידעתי על מישהו אחר שהוא מינוי פוליטי מובהק, והרחתי שמתרחשת כאן פוליטיקה, אבל בחיים לא עניין אותי. ואז ביום חמישי בערב ידעתי שהנשיא של אוניברסיטת תל אביב אמור לדבר עם השר. בסדר, דיבר. יום שישי בבוקר הוא דיבר עם השר ביום חמישי בערב. ידעתי שהוא אמור, לא, כבר לא, אתה יודע, כבר, אף אחד, לא חשבתי שמישהו צריך לדווח לי. בשישי בבוקר אני מתחיל לרדוף אחרי כתב של ישראל היום. אז אני מודיעה למזכירה של ועד ראשי האוניברסיטה, ואני אומרת לה, מה אני עושה? הכתב של ישראל היום רודף אחריי. היא אומרת לי, אל תדברי. אנחנו, באמת, הכוונה הייתה לשמור את כל הסיפור הזה בשקט, מתוך ההבנה של עד כמה הדבר הזה הוא מכה מבחינת מדינת ישראל. ובשבת אחרי הצהריים, תוך כדי זה שאני בנהיגה, יש לי טלפון מהכתב של ישראל, אני לא חזרתי אליו, אבל הוא תופס אותי במכונית תוך כדי נהיגה, ואני עונה לטלפון, אז הוא אומר לי, את יודעת שמאשימים אותך שאת מטיפה לסרבנות גיוס לצהל? את לא, מה? לא יודעת, לא יודעת, לא יודעת על מה את מדברת. הוא אומר לי כמה מילים על איזה עצומה שחתמתי פעם, אני אומרת לו, אני לא יודעת על מה אתה מדבר, ותורקת לו את הטלפון. למחרת בבוקר הופיע מאמר בישראל היום, ומכאן, אתם יודעים בתקשורת איך זה עובד, אני רק למדתי, זה הקורס מזורז. אז ראשון זה ישראל היום, יום שני זה הארץ, ביום שלישי נפתחים עליי השמיים. ואני מוכרחה להגיד שהתקשורת קלטה את זה במאומה אדירה, ומכאן והלאה, אני מתרוצצת בתקשורת בשביל לנסות להסביר לקהל, חבר'ה, כל המטרה כאן הייתה ספין תקשורתי. אז בואי תסבירי באמת... איך אני יודעת את זה? למה את חושבת שזה ספין תקשורתי? כי את יודעת, אקוניס אומר, אני לא יכולתי לתת יד ל... מינוי של מישהי שהיא לא רק אמרה את דעתה, היא גם עשתה מעשה. כך הוא צודק בתקשורת. אז בואו נשלם את המס ונדבר על אותה עצומה, למרות שאני לא זכרתי אותה, ועשיתי חיפוש מאוד אינטנסיבי. לא, אבל עוד קודם, למה את חושבת שזה ספין? מהרבה מאוד סיבות. א', התקן שלי היה פתוח מקיץ שנה שעברה, כי מישהי שם סיימה קדנציה. הגיעו אליי... 4 שבועות לפני הוועדה. אני יודעת, עכשיו, הרבה אנשים דיברו, והרבה אנשים התקשרו, והרבה אנשים, ואתה אוסף את כל העובדות, ואתה מסתכל על סדר הזמנים. בינואר הגישו לו רשימה של מדענים. לאקוניס. לאקוניס. הקרן הגישה לו את הרשימה של האנשים שהוא רצה, היה גם בתוך משרד המדע, יש את האנשים המקצועיים, נתנו לו רשימה. אם באמת חשבת שאני לא מתאימה מאיזה סיבות שלא יהיו, למה לא מינית מישהו אחר? איך העזת להגיע 10 ימים לפני ועדה מבלי שיש לך בן אדם? את חושבת שהוא אפשר את המינוי שלך כדי אחרי זה בדיעבד לעשות עליו סיבוב פוליטי? בדיעבד אני חושבת שהוא טמן לי פח, שהוא שם לי מלכודת, וכדי, זאת אומרת, העלה אותי והפיל אותי בשביל לעשות מאומה תקשורתית ברעש פטריוטי לצורכי מרכז. אבל זה דעה או שאת נסמכת על מידע? תראי, א', מסדר העניינים ואיך שהדברים התנהלו, לא מסתבר אחרת. לא מסתבר אחרת מכיוון שהיה להם המון זמן והיו להם המון רשימות, והיה להם בן אדם אחר שברור לי שהם בדקו את הרקע הפוליטי שלו כשהם מינו אותו. וזה פשוט לא ייתכן שכששלושה שבועות או 4 שבועות לפני הוועדה הם לא ידעו כבר על העצומה הזאת, כי זו עצומה שכבר שימשה פעם אחת בזמנו את ביבי. אבל חוץ מזה יש לי... הם רוצים לענות על העצומה? רגע, אני רק אסיים את הנקודה הזאת ומיד נעבור עליה, אני רק מנסה... אני אגיד ככה, יש לי אישור מתוך משרד המדע, שמישהו שאמר לי מתוך משרד המדע, הוא ידע על העצומה כשהוא נתן את השם שלך. זאת אומרת, אקוניס, כשהוא ממנה אותך, הוא יודע שאת חתומה על... הוא מינה אותי בשביל להפיל אותי. את בטוחה בזה? עד כמה שאני יכולה להיות בתוך כל הסצנה המטורפת שהולכת מסביב, אבל זה נראה ככה. את אומרת משהו מאוד ציני, את אומרת שהוא... אני חושבת שמעשה היה סופר ציני. אני חושבת שמעשה היה יותר מזה, ונניח שהוא לא ידע. ונניח שהוא לא ידע, ובאמת כשהשם שלי התחיל להתגלגל במשרד, ועמדנו שבוע לפני הוועדה,
שבוע לפני הוועדה, כל כך היה חשוב לך להציף עצומה משנת 2002. אז בוא נדבר על מה היה בעצומה. אז מה היה בעצומה? מה היה בעצומה? גם אני, תראו. כן. שנייה, שנייה, בוא ניתן לה להסביר מה היה בעצומה מ-2002. העצומה הייתה עצומה. עכשיו, אני, שוב, אני צריכה להגיד, אני לא זכרתי שחתמתי, אני לא זכרתי את הנסיבות שבהן היא נחתמה, אבל העצומה מונחת לי היום, הורדתי אותה מהאינטרנט, זאת עצומה שבשנת 2002 חתמו עליה 360 אנשי סגל באוניברסיטאות, ומה שהיא קראה זה לתמוך באותם סטודנטים שכנראה באותה תקופה ישבו בבתי הסוהר בגלל סרבנות שטחים. בגלל סרבנות שטחים, אוקיי, תנו לה בבקשה להשיב, בוודאי שיש הרבה... אני שוב, אין לי בעיה עם הדבר הזה, כל מה שאני אומרת, לא ביקשתי, לא רציתי, לא טענתי שאני מתאימה, לא הגשתי מינוי, למה לא לקחת מישהו אחר? איך הרשית לעצמך להגיע לוועדה בינלאומית בכזה סצנה תקשורתית, שלמעשה היום גמרה את הקרן? עכשיו, לא יותר, לא רק גמרה את הקרן. רגע, אבל אני חתמתי על העצומה. שואלים פה למה חתמת על העצומה, ואני מוסיפה, אבל בואו ככה נוריד את הטונים, כי אי אפשר לנהל ככה שיחה. אני מוסיפה, האם היית חותמת עליה שוב היום? אני לא... אני חשבתי, תראו, יש לי שני ילדים, שניהם שירתו שירות מלא, שניהם, הבן שלי גם שירת בשטחים. אני חושבת שהסיפור הזה, א', אני לא רוצה לענות עליו מכיוון שאני חושבת שאנחנו מחטיאים כאן את המטרה. כי כל מה שאני אומרת הוא, אם יש באמת מדיניות במדינת ישראל, שבה אנשים שעשו את המעשה הזה אינם ראויים, בבקשה, לא ביקשתי. תמנה מישהו אחר, אני באה מתחום מאוד רחב. אז את חושבת, מה שאת בעצם אומרת זה ש... דבר שני, נושא השטחים הוא נושא שרוי במחלוקת, ואי אפשר להוסיר את המחלוקת הזאת. וגם לאנשי שמאל יש אג'נדות משלהם, ואנשים שילמו מחיר מלא וישבו בבתי סוהר, שזה הרבה יותר מכמה רבנים שקוראים לסירוב פקודה, וכששאלו אותי בתקשורת אמרתי... אבל האם את חושבת בכלל שזה צריך להיות קריטריון מה הדעות הפוליטיות של אדם כשממנים אותו לתפקיד מדעי? לא, בגלל זה אני לא רוצה להיכנס לשם, מכיוון שאני חושבת שכל נושא השטחים השתנה שינוי מהותי ב-16 שנה אחרות. תראו, אני לא רוצה להיכנס לנושא השטחים, אני לא פוליטיקאית, וזה גם, הדברים השתנו מהותית מאז 16 שנה עברו. אני לא חושבת שסרבנות מצמול משמאל מהווה היום בעיה במדינת ישראל. לעומת זאת יש לנו הרבה מאוד סרבנות מצפנות מימין, וכשהכנסת מעבירה חוק שפותר את החרדים מגיוס, הרי אנחנו מדברים על נושא של סרבנות מצפון. אז אם מדינת ישראל יכולה להכיר, וצהל למד להסתדר עם סרבנות המצפון, תראו, הייתה לי חברה אז באותה תקופה, שהיה לה בן שאמר, תנו לי, היה בן קרבי ביחידה קרבית, ואמר, תנו לי כל תפקיד אחר, על הנגב, פה, השם, שם, אני מתנגד עקרונית לשטחים. ובסופו של דבר צהל מצא לו תפקיד אחר. זאת אומרת, צהל ידע להסתדר עם סרבנות מצפון גם מימין וגם משמאל. אבל בזה סגרנו את העניין, אני לא חושבת שזה הנושא. אני חושבת שהנושא כאן הוא שצריך להבין שאם השיקולים האלה נכנסים היום לנושא כמו ועדה מקצועית, עד כדי כך שאני מחרב ועדה מקצועית שקמה, ואני פוגע ביחסי המדע ישראל-גרמניה. ויותר מזה, כל המאבק שלנו בארגוני החרם למיניהם, הרי בתוך כל הסיפור הזה, מה הטענה שלנו נגד ה-BDS באוניברסיטאות והחרמות מול האוניברסיטאות? הם אומרים, הפוליטיקה לא קשורה למדע, המדע שלנו אין בו פוליטיקה. נתקו אותנו מהדבר הזה, מדע הוא מדע, פוליטיקה זה פוליטיקה. ובא שר המדע, ומגיש את האוניברסיטאות ככה לארגוני החרם של ה-BDS, כמו ה-BDS. אני חושבת שהוא עשה לישראל נזק במובן הזה. הוא עשה נזק אדיר, הנה, שתי הגרמניות כבר התפטרו, אני לא יודעת איך הקרן הזאת ממשיכה לתפקד. הנושא הזה מופיע מבחינת מדענים וועדות מדעיות וכל זה. שתי המדעניות הגרמניות שהתפטרו בדיוק לפני שבוע אומרות, אנחנו לא נשב בוועדה,
שבה יושבים חברים אחרים שאנחנו יודעים שהם נשמע מכיוון שהם מקורבים בדעותיהם לשר. אנחנו פשוט לא נהיה שם. זאת אומרת, זה צלם בהיכל מבחינת כל הנושא של שיפוט מדעי. אבל אני מבינה ממך שמצד אחד את אומרת שהפוליטיקה לא צריכה להיות שיקול, מצד שני את מספרת על עצומות שמדענים חותמים עליהם, אז יש כמובן מעורבות של מדענים בפוליטיקה, והם הרבה פעמים משתמשים בשם שלהם וב-name recognition שלהם בעולם, כדי להפעיל לחץ פוליטי, אז איפה עובר הגבול? תראי, אני חושבת שזה שני דברים שונים. יש הבדל בין שיפוט מדעי שבו אני אמורה לשפוט האם האנזים הזה, בתא הזה, בזה, בשימוש במיקרוסקופ הנכון וכו' וכו'. שם לא אמורה להיות פוליטיקה. אבל לגבי השימוש, ואני יודעת שזו טענה שעולה, אין לי מה להגיד. אני פרופסור, עבדתי על זה קשה. א', העצומה היא עסקה בסטודנטים. והפנייה הייתה לאוניברסיטאות. פשוט לקלוט את האנשים האלה חזרה אחרי שהם ישבו בבתי כלא. זאת העצומה, העצומה האלו. אבל מעבר לזה, תראו, אני לא אשתמש במילה, א', אני לא משתמשת תמיד במילה פרופסור, תלוי בהקשר, אבל ביום שבו אלוף משנה לא יכתוב שהוא אלוף משנה, ועורך דין לא יכתוב שהוא עורך דין, אני לא אכתוב שאני פרופסור. זאת אומרת, את מרגישה, אבל את מרגישה שאת חותמת את הדברים האלה כעל אדם פרטי, כי מצד שני את אומרת שזה כן עצומות של נורא האקדמיה. נורא תלוי, על איזה עצומות אנחנו מדברים? נורא תלוי, הרי כל דבר כזה, גם הסרבנות שטחים הייתה בהקשר של 2002, והיום אני כבר הרבה שנים לא שומעת על סרבנות שטחים מצד השמאל. אבל רגע, ברשותכם, כי זה ככה הולך ומתלהט. את יודעת לומר, האם היום היית חותמת על זה שוב? את מצטערת בדיעבד על המהלך הזה? א', אני לא מוכנה, לא, אני לא מוכנה לענות על השאלה הזאת אפילו, מכיוון שאני חושבת שהיא לחלוטין לא רלוונטית למה שקרה כאן, כי מה שקרה כאן מבחינתי, אקוניס פשוט לא רצה אותי, צריך היה למנות מישהו אחר, ולא לגרום את כל הנזק שהוא גרם. אז אוקיי, אז באופן כללי, אבל מבחינה פוליטית, את לא מתביישת שאת אני בשמאל. אין לי שום דבר. חבר'ה, אני בשמאל. אני שמאלנית. ויש לי שאלה מאוד גדולה, מה אנחנו עושים עם השטחים. אבל השאלה הזאת של מה אנחנו עושים עם השטחים, א', אני קוראת גם חוות דעת חדשות שבאות מהימין היום, ואני לא יודעת מה הולך לקרות כאן. אני לא פוליטיקאית, אבל יש לי השקפות עולם. יש לי דעות. יצא לך לדבר עם השר אקוניס מאז שכל המשבר הזה התחיל? לא. לא. אנחנו גלשנו כאן, אני חושבת שאנחנו ממש מפספסים את העניין, כי גלשנו כאן לוויכוח של שמאל וימין. אבל תמיד מגיעים בסוף לוויכוח של שמאל וימין. אבל לא, אבל מה שקרה כאן הוא לא שמאל וימין. מה שקרה כאן, אני שוב חוזרת על זה. מבחינתי לא ביקשתי את התפקיד, אם לא באתי לשר בטוב, הוא היה צריך למנות מישהו אחר. זאת אומרת, מה שאת מרגישה כאן? השר עשה את מה שהוא עשה בשביל לקבל מהומה תקשורתית, ובזה הוא גרם נזק הרבה יותר גדול מהנזק שאני גרמתי בעצומה ב-2002. אוקיי, אז בוא נעדכן שמאז באמת עכשיו אני אמרתי את זה כבר. אוקיי, אז ההשלכות של העצומה ב-2002 היו זה. שום דבר לא קרה. לא השתנה שום דבר, אולי צהל נהיה יותר חכם בלטפל במיעוטים של סרבנים משמאל וימין. לעצומה ב-2002 לא היה שום תוצאה שהיה לה איזשהו אפקט ארוך טווח על מה שקרה במדינת ישראל, הימין בשלטון. למה שאקוניס עשה, יש השלכות נוראיות על האוניברסיטאות, על המדע, על תקציבי מחקר, והוא השר שאחראי על התחום הזה. אז רגע, בואי נעדכן שמאז באמת שתי חברות באותו גוף, שסיפרת לנו עליו, התפטרו במחאה על ההתנהלות של אקוניס, זה דבר שגם עשה לא מעט רעש, 1,000 חוקרים בארץ הביעו בך תמיכה. 1,600. 1,600 כבר, היועץ המשפטי לממשלה והמשנה שלו פנו לאקוניס והמליצו לו לחזור בו, זה לאור עתירה שמתנהלת ונשמעת בבתי המשפט נגד המהלך הזה, ובכל זאת תני לי לטעון שאת אומרת שאקוניס עשה נזק בעולם ונתן חומר ל-BDS וכדומה, ואני חושבת שאקוניס השיג את המטרה שלו, שהיא שאנשי מדע יחששו לומר את הדעות הפוליטיות שלהם, והוא בעצם יצליח לשים על מיוט את כל האגף הזה של האקדמיה ש חלק גדול ממנו הוא שמאלני. אז הוא השיג את המטרה שלו. אני ספק שהוא השיג את המטרה, ואני חושבת שבגלל, כיוון שהוא משיג את המטרה, הוא גם גורר שוב. את יודעים, אני יושבת כאן, אני הקשבתי רוב קשב לבוגי יעלון מקודם.
אני ובוגי הרי זה שני קצוות של הקשת הפוליטית, ואני נדהמתי עד כמה בוגי ואני בעצם משדרים כאן לקהל בדיוק את אותו סיפור. יש דברים שחייבים להיות הבסיס המשותף שלנו לחיים במדינה הזאת. יש דברים שהם יושר והגינות והבסיס של איך עובד, איך עובדות ועדות מדעיות, זה משהו קטן בתוך כל הסיפור הזה. אבל הרי מה שהוא עשה לי היה מעשה נבלה. מכיוון שאני לא רוצה תקשורת ואני לא חיפשתי את זה והיה נוח לי בתור סבתא אנונימית ברחובות. ובאמת, זה לא, אני לא רצה... זה גרם לך נזק אישי? הרגשת לא שזה שאני פוגע יודעת דאפו, עוד, אבל שלך? זה גרם לי מאמץ נפשי מאוד גדול. אני כבר, איך אומרים, א', אני הותקפתי בתור בוגדת. אז בתוך השבט שלי אני מקבלת את כל החיזוקים והתמיכה, אבל זה לא... אני לא חושבת שאני הבעיה כאן. אני חושבת שאם לא היה נופל על מישהי מבוגרת לפני פרישה, היה לו נופל על מדען באמצע החיים, זה היה מאוד מרתיע, זה היה אפקט מאוד מצנן. הוא לא היה רץ בתקשורת כמוני לצעוק מה קרה כאן. אבל אולי זה יצנן את הצעירים. כן, מה זה משנה אם זה להיות, קרה לאדם מבוגר? יכול להיות, יכול להיות. את שומעת לא... ממדענים יותר צעירים שהם כבר לא יחתמו לא, על עצומות וכבר לא... אני לא יודע, לא, אף אחד, מי שלא חותם גם לא יגיד אני לא אחתום בגלל. אבל שוב, אני... גם העצומה אז וגם לכל הדברים, תראו, יש הבדלים... הרי כל הדברים האלה זה כל דבר לגופו. אני לא חותמת אוטומטית על כל דבר, אני כמעט לא חותמת בשנים האחרונות בכלל. אני הפעם האחרונה שהלכתי להפגנות, זה היה ב-2011 במחאה החברתית. במחאה החברתית, כן. אני מסתכלת על, על הסיפור של השטחים היום, ואני מגרדת את הראש ואני תוהה לאן אנחנו הולכים, אבל בתור אזרח מן השורה. זה לא משהו שאני מפעילה ביומיום האקדמי שלי. ולכן אני לא יודעת, אני קצת, מצד אחד באתי לבאר שבע כי אני רציתי להגיע לקהל שהוא לא, שהוא לא הקהל האוטומטי של השבט שלי, של השבט השמאלני. מאיפה את בארץ? מה? מאיפה את בארץ? אני מרחובות. זאת אומרת, גרתי איזושהי תקופה בבאר שבע וחזרתי לפני כמה שנים לרחובות בגלל מסיבות משפחתיות. אני רציתי להגיע מכיוון שבדיוק זה מה שאני מחפשת לנסות להגיד, חבר'ה, זה לא שמאל וימין, תלו אותי על עץ, תגידו לי שלא צדקתי עם העצומה, בואו ננהל את הוויכוח הזה לחוד ממה שקרה כאן, כי מה שקרה כאן זה היה השמדה של קרן מדעית לצורכי פרסום אישי, פשוט. יש לך מסר שהיית רוצה להעביר מפה, בבקשה. יש מסר שהיית רוצה להעביר מפה לאקוניס על באמת המחיר שאת שילמת בשביל אותו ספין פוליטי שדיברת לא, עליו, או אולי משהו לא. על המשמעות של... לא, אני לא השאלה, ממש אני... שמה? רגע, הקרן הפסידה, השם של ישראל בעולם המדעי נפגע, ולדעתי האוניברסיטאות כאן יהיה עכשיו מאוד קשה לנהל את המאבק מול ארגוני החרמות. יהיה מאוד קשה לנהל את המאבק היום מול ארגוני החרמות, מכיוון שפשוט לתוך ועדה מקצועית, לדחוף את הסיפור הזה, איך אומרים, אם הוא באמת לא רצה אותי, פשוט. אבל... אז את נסכם... אני לא, שוב, אני לא הבעיה כאן, באמת אני לא הבעיה. לא, ודאי שלא הבעיה, אני שואלת האם יש איזה מסר שהיית רוצה להעביר לו, כי זמננו תם. אני הייתי מתה... תראו, אני חושבת שזה מדהים, זה בדיוק מה שבוגי אמר. מי גורר את בגץ? מי גורר את בגץ לתוך סיפור של מינוי מקצועי לקרן? אלוהים אדירים, למה לסחוב את בגץ לשם? אבל אתם אלה שפניתם לבגץ, לא? אנחנו הגשנו את הבגץ מכיוון שהאוניברסיטאות, זה ועד ראשי האוניברסיטאות הגיש את הבגץ, מכיוון שהאוניברסיטאות בפאניקה. מכיוון שמבחינתנו, אם באמת המינויים לוועדות מקצועיות מתחילים להיות ועדות לפי המקורבות שלהם לשר זה או אחר, או לפי הדעות הפוליטיות מפה ומשם, הלך עלינו, פשוט הלך עלינו. זה דבר שאנחנו לא יכולים לחיות איתו. אז הבגץ הזה, אבל להגיד לך שאני חושבת, אני... למה אקוניס הלך לבגץ אחרי שהוא קיבל את הפסיקה של היועץ המשפטי לממשלה? אולי כבר אני... רמזת על זה מוקדם יותר. אני אמרתי כן, מכיוון שהוא חשב בתקשורת. הוא חשב שהספין יהיה רק יותר משובח, אם הוא, מי שכופף לו את היד יהיה בגץ ולא היועץ המשפטי. אבל מבחינתי הבגץ הזה מיותר לגמרי, אני הייתי שמחה אם... זה היה מאחורייך וזהו.
להתעלם. פרופסור כן. יעל אמיתי, אני מאוד מודה לך שהצטרפת אלינו היום. תכננו לדבר גם על מדעי המוח, אבל היה פה קצת סוער מדי. אבל תודה רבה שהצטרפת אלינו, ואני חושבת שהמסר שלך הדהד ועוד יהדהד. ואחרונה...